היי חברים. שלום לכולם. איזה כיף שחזרתם אליי. יגילו, של מה אתה רוצה לדבר היום? היום אני בוחר לדבר איתך ואיתכם כמובן על הדרך שאני עושה של מסלול של ספורט ותזונה. יפה מאוד. אז אני אגיד שזה נושא מאוד מאוד חשוב, שאני מאמינה שנוגע להרבה ילדים וגם נכון. מבוגרים, דבר שנקרא אכילה רגשית, שקרה ליגל בעקבות חרדה שהוא היה נמצא בה. אתה רוצה לספר בקצרה איך זה הרגיש? זה בהתחלה, כאילו, זה באמת, אני אוכל כל כמה זמן ואני לא באמת הרגשתי רעב, והרגשתי רעב כדי שאני אוכל בעצם לסגור את החרדה הזאת. נכון. הרגיש לי לא נעים. נכון. ואז אנחנו ראינו שזה נמשך כבר תקופה ארוכה של קרוב לשנה. התייעצנו עם כמה אנשי מקצוע כדי לראות איך באמת מוציאים את יגל מהמצב הזה. הוא גם לא רצה לזוז וגם לא להיות בתנועה. היה יותר קשה ולא לשתות הרבה. בדיוק, וממש ממש מהחרדה זה מין כדור שלג כזה שהתגלגל והתגלגל. ואז הגענו לשני אנשי מקצוע מדהימים שעזרו לנו, ואנחנו עדיין בתהליך. אחת מהם היא באמת תזונאית. יגל, מה היא עשתה איתך תזונאית? היא עוזרת לי, וקודם כל באמת כיף לי, ונותנת לי תפריט או יותר בכיוון הנכון מה יותר לעשות, בין זה ספורט או לאכול משהו. לשתות יותר מים, לאכול יותר ירקות, ממש סדרה לו קצת את יותר במוח, הסבירה לו. אנחנו לא נצמדים לתפריט מסוים, אנחנו לא מונעים מיגל דברים, אנחנו כן מפחיתים, נגיד באכילת מתוקים. נכון, או אפילו לא תמיד לשתות מיץ או לאכול כל כך הרבה עוגה. בדיוק, יגל הבין שגם מיצים זה כמו לאכול משהו מתוק. כן. והדבר השני שהמאוד מאוד חזק שנכנס ביגל זה באמת הספורט. הגענו למקום קסום שמשלב ספורט ביחד עם עניינים מנטליים של העצמה אישית לילד. ויגל, תספר קצת כמה זמן אתה שם ומה בעצם אתם עושים. אני כמעט, אני כזה 4 חודשים, קצת יותר, ושלום לונה. לונה באה להצטלם. וזה הגביע שקיבלתי, וזה מאוד עוזר לי. נכון. ויגל באמת מתמיד. באמת מחרדה, אני מלטפת לונה. נכון, לונה באה, היא הרגישה אולי שיגל צריך אותה. לונה, לא רואים אותך, שלום. ובאמת אני רוצה להגיד ליגל כל הכבוד שאנחנו כל כך גאים בו, שהוא לקח את הספורט ברצינות, וזה הכניס בו ממש גם חוזק וחוסן נפשי. וכן, אני רוצה להגיד שזה באמת חיזק אותי ונתן לי יותר כוח לצאת סתם אפילו לגינה, גם אם זה 5 דקות, לעשות קצת שכיבות צמיחה, כפיפות בטן, משקולות, לוח איזון, כל מיני דברים כאלה. נכון, דברים שבאמת לא היו בעבר. זהו, אז זה המסלול של יגל. אנחנו מאחלים לו בהצלחה, באמת שימשיך ככה. תודה. זה באמת כיף. ואם יש לכם עוד שאלות על הדרך של יגל, אז איך הם יכולים לפנות אליך? בג'ימייל. אנחנו נצרף בקישור את המייל של יגל, ואתם כותבים לו, וזה ממש משמח אותו, אז תמשיכו. תודה רבה לכולכם. תודה רבה, להתראות. אוהב אתכם. נתראה בסרטון הבא.